זה הרגע שבו פגע רכב מסוג פורד פיאסטה בהולכי רגל וברוכבי אופניים מול בניין הפרלמנט בלונדון. שלושה בני אדם נפצעו, אחת מהם במצב קשה, כאשר נהג הרכב סטה מהמסלול, האיץ לעבר הולכי הרגל, ולבסוף נבלם במחסום המשטרתי. Given that this appears to be a deliberate act, the method, and this being an iconic site, we are treating it as a terrorist incident, and the investigation is being led by officers from the counter-terrorism command. Officers are searching the vehicle and no other weapons have been found at this time. החשוד בן 29 ממרכז אנגליה היה מוכר למשטרת לונדון אך לא לסוכנויות הביון. הוא לא משתף פעולה בחקירתו. כעת ינסו הרשויות להבין מה הניע אותו לפעול ומאיזו הרוגה בדיוק הוא צמח. In my opinion, this would look like he wasn't driving slowly. He hit the bollard with force at speed. הפרלמנט נמצא כעת בפגרת קיץ. ראשת ממשלת בריטניה תרזה מיי צייצה בטוויטר מחופשתה בשוויץ: ליבי עם נפגעי האירוע בווסטמינסטר, אני מודה לשירותי החירום על תגובתם המהירה והאמיצה. הפיגוע היום הזכיר לבריטים פיגוע דומה שאירע בשנה שעברה. גם אז נהג אדם את רכבו לכיוון הולכי רגל, לאחר מכן גם יצא ממנו ודקר שוטר. התוצאה, 5 הרוגים ו-50 פצועים. היום מסר דובר הממשלה כי 17 פיגועי טרור סוכלו רק בשנה האחרונה. We always learn lessons when there's an attack that's either successful or when an attempt's made that's thwarted. Just as the terrorists, the bad guys evolve and try and find new ways to kill, to injure, to maim, to divide our communities, measures being taken to keep Londoners safe. At the same time, we don't want to change the way we go about our business. We never want to allow the terrorists to succeed by changing our way of life. מפלגת השלטון הייתה בכותרות בשבוע האחרון בשל התבטאויות הנגועות באיסלאמופוביה של חברה בוריס ג'ונסון. מן העבר השני, שם יושב ראש מפלגת הלייבור, קורבין, באנטישמיות. אם אכן יתברר כי מדובר בפיגוע טרור כפי שחושדים, יהיה על המחוקקים הבריטים לבחון שוב את יחסם אל זרים ומיעוטים.